כאן, ממש עוד רגע מסיים להתקעקע, ואני עומד לגלות לא הולך להיות עם קועקע קרמבו על היד במשך כל החיים. אה, איזה זה קורה עם הכי תעצור! הקעקוע שלך לא עומד לרדת בחיים. בוקר טוב, אלופים! ולכל מי שעדיין לא הבין, לא שמע, לא ראה, לא פגע, לא יודע מה, חזרנו ליוטיוב, אנחנו עמוק עמוק בתוך החרא, מצלמים ולוגים במשך שבועיים מהבוקר עד הלילה. לא משנה, למי שעדיין לא הבין מה קורה פה, אני נמצא בזינזולה שלי. אוקיי, תראה איזה זינזולה, איפה? תראה להם, תראה להם. אה, זינזולה, איזה כיף, יש לנו פה את ג'ף, אח שלי, זה ג'ף. ג'ף, אח, ג'ף, אני אוהב את ג'ף, ויש לנו פוף, איזה כיף. רון, אני אמרתי לך להחליף את הפוף הזה, נכון? אני אמרתי להחליף את הפוף הזה, נכון? נכון! אני אתגעגע אליו. בקיצור, לפתיח שלנו, חברים! ברוכים הבאים לערוץ יוטיוב שלי, וקודם כל, ולפני הכל, אני רוצה לשאול אתכם שאלה אחת פשוטה. אתם רוצים לבוא לישון אצלי? אתם רוצים? אז תבואו, יהיה כיף, תבואו, גם ג'ף יבוא. טוב, בקיצור, מה שקורה היום, שימו לי, לפני שעידן מגיע, כי עידן ממש בדרך לכאן, אני רוצה להסביר לכם מה הולך לקרות היום. היום הולך לקרות ולוג כפול. אנחנו מצלמים מתיחה, אבל זה לא תהיה רק מתיחה, אלא זה יהיה גם מתיחה וגם שיא חדש שנשבור היום. עידן התקשר אליי אתמול ואמר לי, בן, תקשיב, אני רואה בזמן האחרון בטיקטוק מלא טרנדים כאלה של אנשים שאוכלים קרמבו. האם אתם אוכלים קודם כל מהעוגיה או קודם כל מהקצפת? אני אמרתי לו, עידן, בוא ניקח את השלב אחד קדימה, בוא נלך ונשבור את שיא העולם באכילת קרמבו. אני חייב למהר, חייב להגיד לכם מה הולך לקרות. אנחנו התקשרנו לבן דוד של עידן, קוראים לו טיטו, הוא גם ראפר, הוא תותח, הוא יהיה פה למטה באינסטגרם, מוזמנים לעקוב אחריו. אבל לא עכשיו, חכו, אבל לא נגמר. טיטו הולך לשבור את שיא העולם באכילת קרמבוים, כמה שיותר קרמבוים וכמה שפחות זמן. מה שקורה בבלוג בעצם הוא שגם אנחנו הולכים למתוח את עידן. אמרתי לעידן שהולכים לעשות ולוגים מטורפים והולכים לעשות דברים קיצוניים. כחלק מהדברים הקיצוניים זה גם לקעקע קרמבו על הגוף. עידן לא הסכים לעשות קעקוע על הגוף, אז אמרתי לו שהקעקוע יורד במים, אבל תכלס הכל לא יורד במים, ואת זה הוא יגלה רק בסוף הוולוג. בקיצור, הוא מגיע. עידן! בוא נרד אליו, בוא. למה תמיד לוקח לך שעה לעלות? מה קורה? מה נשמע? מי זה, טיטו? זה טיטו! טיטו, נהיה מאוד. טיטו! חברים, זה טיטו, הוא הולך לשבור היום את השיא של אכילת קרמבוים, הוא הולך לאכול. כמה קרמבוים אתה יכול לאכול? זרוק מספר! זרוק מספר! הוא אמר לי שאתה יכול לאכול 30 חברים, אז הגענו לפארק גני יהושע. ככה זה הולך להתנהל, חברים. ממש בעוד רגע כאן מאחוריי מחכים לנו 200 קרמבו. אתם הולכים להתחרות אחד בשני מי אוכל יותר קרמבו. מי שינצח בעצם זה שיקבע את השיא של אכילת הקרמבו הישראלי, וזה לא סתם שיא, זה שיא גינס. שימו לב, יש לנו כאן לוח, שוברים שיא גינס קרמבו. אבל הלכתי ובדקתי וגם ראיתי בתגובות שאנחנו לא יכולים לשבור שיא גינס אם אין לנו אישור של זה. אז אנחנו פשוט נשנה את זה, ככה יפה. צוחק את הגימל, נחליף אותה בפי פשוטה, והשיא שלנו הופך להיות שיא פינס. אתה בטוח שנצליח לשבור את השיא? אנחנו קובעים את השיא, אז אתה יודע. בקיצור, חברים, היום יהיה פה שיא פינס חדש של אכילת קרמבוז, אבל כמו שאתם יודעים, אנחנו עושים ולוגים, והמפסיד מביניכם הולך בעצם לעשות יחד איתי קעקוע של קרמבו על הגוף שלך. בדיוק, אני צריך ללכת. לא. שמע, אם אתה תתחיל איתי מלוכלך, אתה יכול לא לעשות מה שאתה רוצה לעשות? מה אני רוצה לעשות? או לפוצץ לי את זה בפנים. אבל אתה חייב ברגע שמתחיל ולוג להיכנס לווייב איתי. עידן, אתה מוכן? בוא נעבוד על זה שנייה, אתה חדש בוולוגים, אני חייב להבין אותך. כן. כנס לווייב. נכנס! כנס לווייב! נכנס! כנס לווייב! נכנס! כנס לווייב! כנס לווייב! אני שונא אותך. שלח אותם למותיי. טוב, חברים, בואו תראו מה בן בעצם הכין לנו פה תחרות מנסרטים. תחרות מנסרטים. טוב, חברים, בואו תראו בעצם מה מחכה לנו כאן. בואו אחריי. די, אלה המקעקים שלנו לבלוג הזה. בואו שנייה הצידה, בואו. אחד מהם הולך להפסיד, אוקיי? אנחנו הולכים לעשות מתיחה, אני צריך שעידן יפסיד, אוקיי? דיברתי עם טיטו, הוא הכיל אותו בקרמבוים לפני שהתחילה התחרות. עידן כבר אכל איזה 3-4 קרמבוז, כנראה שהוא יפסיד. כל מה שהוא חושב זה שעושים קעקוע שיורד למען. אני צריך, כשאתם מקעקעים אותו ואותי, אני הולך לסרק אותה כאילו זה כואב לי, כאילו מחט יחסתי לגוף, ואני אגיד לו גם אני מרגיש שזה כואב. בפועל, אני הולך להישאר עם הקעקוע הזה כל החיים שלו על הגוף. אני צריך, תבחרו אחד מכם שעושה לו קעקוע אורגינל. אתה? אתה קעקע לו קרמבו אמיתי על הגוף של קרמבו. מה שהבאת? אמיתי, ממש אמיתי. אורגינל, קעקוע אמיתי. זה הוולוגים, זה המתיחות. אני לא יודע איך הוא יגיב, אני מקווה שיהיה בסדר. סבבה? יש דיל? יופי. אנחנו מתחילים באתגר שלנו. לכל אחד יש מולו 100 קרמבוז. מוכנים? 3, 2, אני מזכיר, אתם לא נלחמים על זמן, אתם נלחמים על כמות. 1, בהצלחה! הרמתי את זה. יאללה, טיטו 1, 1 לטיטו.
שתיים לטיטו. אחד לעידן. אם אני נכנס לגוגל ואני כותב עכשיו סי גינס בקרמבו, אני מקבל דבר כזה. 18 קרמבו בשתי דקות. אתם עבר כבר שתי דקות, אתם כולה על שתיים. אז בוא נערים קצב, אך אנחנו בבלוגים, אמרנו ששומרים סי, נכון, עידן? שאני אעזור לך, אני אעזור לך. שלוש! וואו! תוכל, אחי. וואו! ואני בשלוש, אנחנו לא כזה חכים. אנחנו בשלוש איתך, כאילו. תגן! אחוז, זה היה כאילו, הוא בלם עשיתי בזוקה באלוהים. טיטו על שש. שש, אכלתי שתיים במכה. נו, כמה? שבע. שבע, שבע טיטו, שמונה. טיטו שמונה. תשע. טיטו. טיטו על תשע. פורש! פורש? לא, אבל אתה לא קצת יכול... לא, הוא ממשיך, הוא ממשיך לשבור את הזה, אתה פורש? אני פורש. יאללה, בוא, חיים שלי. לא, בן, אבל אתה מתבאס עליי. לא, לא מתבאס, כפר עליך, תן. תיח. לעזרך. הכל טוב, חיים שלי, הכל בסדר. מה, כאילו, עכשיו תעקרו... לא, בסדר, זה קרקוע שיורד במים. הכל טוב, כאילו. הכל טוב. איפה אתה רוצה לעשות? וואלה, מה זה משנה? אני רוצה לעשות כאן. גלח אותי כאילו? אתה גלחן, אבל למה אתה מגלח אותי אם זה יורד אחרי? אבל אחרי זה זה יורד, אז למה כאילו כל הסצנה? כאילו ממש כמו קרקוע אמיתי? ממש כמו. זה גם כואב קצת? סבבה, אבל... לא, זה מחט אמיתי, זה מקרקע אמיתי, בתכלס. פשוט הקרקוע יורד בגלל שזה שכבת, איך אמרת לי? שכבת האפידרמיס, שכבה עליונית של האור. שכבת אפי... ככה במים יורד? תצאי לכם. כן, גם אני עושה. טוב, חברים, בקיצור, אנחנו כמה אתה? תשמע באלוהים שמאז שהלכתי הוא יכול עוד 20 קרמבו. אני אריב איתך, אתה משקר. וואו, אני בהלם, ואיך אתה מרגיש? צבאות עולם, אין יותר רע מזה. אני כאילו רוצה להגיד לך פשוט תודה, כי אני לא חושב שיש מישהו במדינה שהצליח אי פעם לאכול מעל 45 קרמבו, אחי. אתה מאוד מאוד קרוב למספר שרשום כאן. זה מה שאני כתבתי לפני שהתחלנו את הוולוג, אוקיי? לפני שהתחלנו לצלם. 50 קרמבויים אחי, נשארו לך רק 5 קרמבויים. אם אתה אוכל עוד 5 קרמבויים, יש לנו פה סי פינס חדש, סי שאני לא חושב שישברו בזמן הקרוב, לא ביוטיוב ישראל ולא בכללי, אתה יכול. חברים, אנחנו עושים על הכל. 40, 1, 2, 3, 4, 5, ועכשיו סיימת? 46, עוד 4, עוד 4, אתה חייב, כאן. כמה זמן זה יורד אחי? כאילו אני יכול לשטוף את זה אחרי זה במים והכל טוב, אבל אשכרה עם מחט אחי. זה בן. שטופים עם מים ישר לאחר מכן. אח, אתה באמת סתם דואג, אני עושה בדיוק אותו דבר כמוך. לא, אני מנסה להבין פשוט למה מחט. לא, כי כל הקטע זה כאילו קעקוע אמיתי. גם זה ייקח לך קצת, נשמע. הדיו כן נכנס לך לגוף, פשוט זה לא נשאר. היה בן אני אגיד אותך. מה? זה כואב. זה לא כואב. זה כואב. אח, זה לא כואב. זה יאללה עידן, בהצלחה לנו אח! יאללה, שיסים בראש! אוהב אותך! לי שום דבר לא נשאר. זה יובל, מי שתמעת. יובל אחרי מפעיל את המחט, כדי שעידן יראה בעצם שאנחנו... גם אני עושה את אותו דבר כמוהו, חושב שבאמת הכל טוב. אני שומע את עידן מדבר עם המקרקע. אומר לו למה זה כואב, למה זה ככה, הוא לא מבין שזה באמת ככה, הוא יובל. וואו, כזה יובל. מה נעשה? אמרנו עונש אח שלי! הנה גם לי אח! אח, יואו, זה כואב! אח, יואו, זה באמת כואב! איי! זה מהקצץ, זה לא באמת כואב, זה מהקצץ, אה? לא, זה מהקצץ, זה בסדר, זה בסדר. אה, חייזור, זה כואב, אחי, תעצרו! וואי, אחי, זה בן, וודו התחיל! עידן! מה, אחי? איך הולך? קצת כואב יותר ממה שחשבתי, אבל... לא יודע, דמיינתי שקעקוע שיורד במים, פחות כואב. לא, שטויות, זה לא קעקוע כמו שהיינו עושים קטן שלנו במדבקות. טיטו, הקרמבו האחרון שלו. זה הקרמבו החמישים של טיטו. מה אתה מרגיש? אתה רוצה להקיא? יש לך להקיא? אני חושב שזה מה שיקרה מתישהו. ברגע שאתה מסיים, תראה את הפסח המצלמה. פתח לשון. חברים, הוא אכל 50 קרמבו. לך על זה, פתח. בלעת? הוא בלע. עידן, הוא בלע! 50 קרמבו, חברים, יש לנו סי! יש לנו סי! סליחה. 49, 50 קרמבו! זה השיא החדש! שיא פינס! השיא של הוולוגים שלנו! אם יש יוטיובר שרואה את הוולוג הזה, אתה חושב שהוא יכול יותר מ-50 קרמבו! אתה מוזמן לנסות ולאתגר אותנו, כי אנחנו מחזיקים בשיא של אכילת הקרמבו. שיא עולמי. נכון? יש פה איזה שיא עולמי? כן. 50 קרמבו. בכמה זמן זה לקח לו? באיזה שעתיים, חבר'ה. יש סי, זהו, מה הוולוג? לא, לא יודעים מה הוולוג. קטע עוד מעניין עוד לפנינו, חברים. דן ממש עוד רגע מסיים להתקעקע, ואני עומד לגלות לו שהקעקוע שהוא עשה על היד, זה ממש לא קעקוע שיורד במים. זה ממש לא קעקוע שיורד ביום, יומיים או שלושה. הוא הולך להיות לו מקועקע קרמבו על היד למשך כל החיים. אני ממש מקווה שזה יחלק לו בגרון ושזה יעבור בשלום. אמרנו שעושים יוטיוב ועושים את זה בענק. אז זה הכל, חברים. בוא נלך לגלות לעידן, הקעקוע שלא הולך להיות עליו כל החיים. רק לפני זה אני צריך
לשים קעקוע עליי, כדי שהוא יחשוב שגם אני עשיתי אותו קעקוע שלו. עידן, אני סיימתי אח. חכה לך בסגיר. סבבה? שימי, שאתה מסיים איתו, שיבוא לסגיר. זה השלב שמספרים לעידן בעצם שהקעקוע שלו אמיתי והקעקוע שלי לא. בוא, בוא, יתאום, בוא. אח שלי יקר. איך יצא? יפה. יצא לי. יצא, לא? יפה, יפה. קצת שלך יותר כאב, בטח הצבעים. חברים, הגענו לסוף הוולוג. אני ועידן עשינו קעקוע, תן פה תאום, תן פה תאום למצלמה. בקיצור, חברים, זה היה הוולוג של היום, ורגע לפני שמסתיים הוולוג. אני רוצה לספר לך משהו לפני, אני מקווה שעדיין תאהב אותי אחרי. אוקיי? שים לב, עידן. זה, כן. מורידים את הקעקוע כאילו. אני מוריד את הקעקוע. שנייה, שנייה, אני רוצה להראות לך משהו קטן. תראה משהו יפה. אתה רואה את הסקיצה כאן? יורד מהר. כן, יורד בטיל. עכשיו, תהיה מורכז, תהיה איתי. אוקיי. אז בוא. עידן, אתה חושב שאמרנו שאנחנו עושים ולוגים בטירוף? נכון. אתה חושב שאמרתי לך שאתה הולך להיות כוכב? אתה חושב שאמרתי לך שאין גבול לקצה שאנחנו ניקח את זה? אתה זוכר שאמרתי לך, תענה כן או לא? אתה יכול להגיש את העניין? כן. הקעקוע שלך לא עומד לרדת בחיים. זה קעקוע אמיתי. תראה מה נרגע, בן, אני לא צוחק איתך. אין לך גבולות, אני לא צוחק איתך. גם אני לא צוחק איתך. לא, אתה דפוק. גם אני לא צוחק איתך. לא, בן, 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 ואתה יודע שזה גם יצא יפה, מה זה קשור? מה אתה דפוק? מה נגיד לילדים שלי? לא צוחק איתך, בן, איך אתה טומטם? לא צוחק איתך. מה אני אגיד לילדים שלי? מה אתה דפוק? איך אני אצא לדייטים? קמבו על היד? וואי, אחי, אתה דפוק. לא, אני... אחי, אני עם קמבו על היד, אני... יא חולה, יא מבגר! יואו! שמעת, עבדתי פעם בשטראוס. מה אני הולך להגיד לה? מה אני... איך אני אספר את הדברים? אמרנו ולוגים, אמרנו טירוף. אתה חיכית לזה, נכון? אז מה עשינו לך? חבנו 100,000 שקל באדמה. עשינו מטוס. עכשיו יש לך משהו לדבר לך כל החיים. תגיד לי, אשתך, עוד 20 שנה, הייתי חלק מחבורת יוטיוב הכי חזקה בארץ. אתה יודע למה יש לי קעקוע שקרפו עליה? הוא מטורף, אבל הכל בשביל ולוגים. זה בן אדם! כפיים לעידן שהבטיח שהוא לעולם לא ינקום בי! אתה עוד תבכה כמו גבר, על טעויות שעשית כמו ילד. אתה מטורף! בקיצור חברים, החיפושים אחרי 100,000 שקל שהכבדנו לכם בתוך תיבה ביער במדינת ישראל נמשכים. הגיע הזמן בסוף הוולוג הזה לתת לכם את הרמז שיוביל אתכם אל התיבה הזאת. אתם מוכנים? הם מוכנים? אתה מוכן? אני מוכן. שימו לב, אני הולך לגלות לכם עכשיו ברגע זה באיזה עיר נמצאת התיבה. תן לי 3, 2, 1. 3, 2, 1. צור יצחק חברים, בצור יצחק מתחבאת התיבה שלנו. היא בתוך האדמה, יש בתוך 100,000 שקל בפרסים, כסף מזומן ויהלומים. אתם יכולים למצוא את זה. זה הרמז של הוולוג הזה. אם את או אתה שם בבית רוצים לקבל רמז ישירות לאינסטגרם שלכם, כל מה שאתם צריכים לעשות זה פשוט מאוד להירשם לערוץ, להפעיל את הפעמון, לתת לייק לסרטון הזה ולרשום בתגובות מה האינסטגרם שלכם, איך קוראים לכם באינסטגרם. אנחנו נקבל את כל ההודעות שלכם, נעבור על כולם ונשלח לאחד או אחת מכם רמז יותר ממוקד לאיפה התיבה נמצאת. עד אז חברים, אוהבים אתכם. כל פעם, עוד שנייה שובר את המצלמה. הכל כלול עליי. הכל כלול עליי.